זכות בחירה לנשים, מה שמתחלק לשני חלקים, זכות לבחור, זכות להיבחר, מה שמנוסח לפעמים זכות פסיבית, להיבחר, זכות אקטיבית, לבחור. אז יש ששואלים, למה אנחנו הולכים בדרכו של הרב קוק, ששלל שאישה תיבחר בתפקיד ציבורי, אבל אנחנו לא הולכים אחריו במה שהוא גם שלל באותה תשובה, כמה שורות אחר כך, גם שהיא תבחר. זו שאלה מעניינת, ומה שטוב שהרב קוק בעצמו נשאל. אז לא צריך להמציא דברים. ומעשה שהיה, כך היה. היו בחירות ביישוב הישן. לא בחירות לכנסת, כי אז עוד לא הייתה מדינה, אלא בחירות במוסדות היישוב. שניהלו את היישוב, ולא יודע מה. אז נתגלעה מחלוקת בין החרדים לחופשים. החרדים אמרו, נשים לא בוחות, אסור. והחילונים אמרו, ודאי נשים בוחות. טוב, מה נעשה? החרדים אמרו, לא, שום פנים לא נבחר. אז סידרו מה שנקרא קלפיות כפולות. כלומר, חרדי, הוא שם שני פתקים, חרדי נשוי, בקלפי. אחד בשבילו, אחד בשביל אשתו. הוא מתאם עם אשתו, מה היא רוצה, כן, לא, ושם שתיים. לא, נפתרה הבעיה. והלאומים הדתיים, המזרחי, מה הוא אמר? אמר כן ולא ורפיה בידי כדרכו בקודש. אמרו, נשאל רבנים. אמרו, ודאי נשאל רבנים, אבל אלו רבנים בוחרים מראש את הרבנים על פי מה שהם יגידו. אמרו, אלה שהיו בעד זכות בחירה לנשים, נשאל את הרב קוק. הוא ודאי יתיר. איך אתם יודעים? כי הוא התיר היתר מכירה. אם כן, הוא סוג מתיר. אז גם זה הוא יתיר. ואלה שהיו נגד זכות בחירה לנשים, אמרו לא. לא הרב קוק, כי הוא יתיר. אמרו, יש לנו רעיון. יהיה הרב קוק ועוד כמה רבנים. רבנים מגוונים. ישב הרב קוק עם הרבנים המגוונים. אמרו הרבנים, מי אנחנו ומה אנחנו לעומת הרב? מה שהרב יגיד, אנחנו עושים. טוב, אמר הרב קוק, אסור. אוי ואבוי, הפוך מהתצפית של שני הצדדים. אמרו אלה שהיו בעד זכות בחירה לנשים, אמרנו לכם לא לשאול רבנים. ואלה שהיו נגד, טוב, בקיצור, הוא אמר, אסור. זה לא אומר שיעשו, אבל זה מה שהוא אמר. בפועל, בישיבת מרכז הרב, שם בבניין הישן, יש שתי דלתות.
על דלת אחת היה כתוב קרוז של הרב קוק. מצווה גדולה להשתתף בבחירות. כל אחד חייב להשתתף. זה חשוב מאוד, זה קובע את העם היושב אצלו. דלת שנייה, אסור לנשים להשתתף בבחירות. אבל פה הוא אמר שהם חייבים, ופה הוא אמר אסור, סתירה בין דלת לדלת. שאל אותו הנזיר. אמר לו הרב קוק, באהבה ואחווה, זה בסדר. אני מבין מה זה הלכות ציבור. פירוש. נשים לא צריכות לא להיבחר ולא לבחור. למה? הוא מסביר שם. זה לא תנוע. מה, זה לא צנוע לי לבחור? לשים פתק? זה לא הולך ככה. זה מרבולת של ויכוחים ושל פוליטיקה ושל אספות בחירות ובבוחשים ומכינים ודנים. זה לא סתם ככה בוקר על איזה פתק חוזרים הביתה. זה לא צנוע. הרב קוק שם לא מביא מקור. הוא אומר, זה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא, בראשונים, באחרונים, בכל הדורות, שלא לערבב נשים בעניינים ציבוריים מסובכים וכו'. כמו שדיברנו אתמול בערב, האוהל, כל כבודה בית מלך פנימה, ואיש החוצה. זה קדוש, זה קדוש. אבל פה זה סוגיה אחרת, שנקראת אצל הפוסקים החרדים, להציל מה שאפשר להציל. או מה החלופה? או מה האלטרנטיבה? מה האלטרנטיבה? שנשים לא תצבנה? הדתיות, אז לא יוכלו, לא תוכל להטביע חותם של קדושה בשיבת ציון. זרע, ולהצביע זרע, זרע, זרע. צריך הטוב ברובו, והרע במיעוטו. ככה זה בהלכות ציבור. לא תמיד אפשר הכל. בירכתי, אני לא יודע מה, ביום צום, ושהכל מדברו, מה אני עושה? אני שותה, זה צום, אני לא שותה, ברכה לבטלה. אז מה אני עושה? אני לא אצא מזה בלי עבירה. אבל צריך עבירה הכי קטנה. חטפו ילד, זה בשולחן ערוך בשבת, לנצר אותו. לא נצא מזה בלי תשלום. או שנחלל שבת, ניסה לתפוס אותו, או שנעזוב אותו ויתנצר. הרשב"א אומר, לא יודע. לא יודע. השולחן אומר, ערוך אומר, יודע. הולכים. למה? אין אומרים לאדם, מסכת שבת דף ד', תעשה איסור קל כדי לקיים מצווה, איסור לקיים מצווה. אבל לפעמים אומרים, לעשות איסור קל, להציל מעבירה גדולה. מה, חילול שבת זה איסור קל? כן, לעומת שהיא תתנצר בכל החיים, וזה איסור קל. עיין שולחן ערוך, סימן, לא זוכר. שין כפרד, שין כפתד. זה... אז לפעמים. אבל בשביל זה לא פשוט. כי הרשב"א לא ידע. אז
צריך לשקול מה עדיף. מה עדיף? להצביע בעד מפלגה שיש שם אישה? אבל זה מפלגה דתית. או מפלגה לא דתית שאין אישה. אתה לא תצא בלי תשלום. השאלה מה יותר גרוע. מפלגה דתית שיש אישה, או מפלגה חרדית, דתית, ציונית, לאומית, או מפלגה חרדית שאין אישה. עוד יותר קשה. החרדים הם אנשים טובים מאוד. טובים מאוד, כולם טובים מאוד. אבל הם לא מושכים בכיוון הנכון. סך הכל זה לא מסובך להבין. שהרב קוק אמר, אסור שאישה תצביע, ועכשיו הוא אומר שאישה תצביע. זה נקרא הלכה והלכה למעשה. הלכה זה מוחלט, נצחי, כל הדורות לא ישתנה ולא ישתנה. ויש הלכה למעשה, לפי הגורמים, לפי המציאות. שתתחק, לא שתתחק, הפסד מרובה, כן, לא. בבא קמא דף קלמד. אין לומדים הלכה מפי מעשה, ולא מפי הלכה. אלא מהלכה למעשה. מה זה הלכה? כללי תיאורטי. מה זה מעשה? הרב עשה. נכון, הוא עשה. אבל אני לא יודע את כל הנתונים, אולי בנתונים אחרים יעשה אחר. לא. הלכה למעשה, עד שיגיד לך, עשה. כלומר, הרב יגיד לך, עכשיו המציאות היא כזאת, עכשיו תעשה ככה. זה פסק הלכה למעשה. אבל לא שהוא נותן שיעור בעיון, ואומר הרמב"ן אומר ככה, הרמב"ן אומר ככה. זה לימוד, תורה, נצרית. אבל הלכה, יש לפעמים שעת הדחק. הפסד מרובה, או מה יותר גרוע. זה, יש גמרות על זה. רבי יהודה הנשיא, מסכת עבודה זרה, דף, לא זוכר, זין, היה נותן כסף כדי שהקורבן של עבודה זרה יזיזו אותו ליום אחר. שור של פתם. הוא היה מממן אותו, בתנאי שזה ביום אחר. מה אכפת לנו יום אחר או יום אחר? תביא כסף. למה הוא עשה את זה? אומרת הגמרא, באי למקרינהו, הוא רוצה לעקור אותו, ועביד פורטה פורטה. אם הוא יגיד, תבטלו אותו, לא יסכימו. תזיזו, מזיזים, מזיזים. עוד דוגמה, מסכת סוטה ממחת או ממתת. נשים שרות וגברים שרים ונשים עונות כל ראשון וכל שני פריצותה. נשים שרות כל ראשון וגברים עונים אש בינאורת. זה יותר חמור, אש בינאורת. שואלת הגמרא, מה היא נפקא מינה? תשובה, לבטולי היי מקמי היי, רש"י. אם אתה לא יכול לבטל את שניהם, תבטל את הכי חמור. אם תגיד, לא יהיה מקל המעורבת, לא ישמעו לך. אבל אם תגיד, כל ראשון גברים, כל שני נשים, ולא להפך ישמעו לך. שאז הגברים קשרים, והנשים מקשיבות, ולא שהנשים שרות מקשיבות. אז אתה רואה. זה יסוד תשובת הרשב"א, ריש למד חטא, חלק ה' ריש למד חטא, על המאפיונרים. יש מאפיונרים שמטילים חיטתם. אומר הרשב"א, צריך להרוג אותם.
אבל אין עכשיו דיני נפשות? יש דיני נפשות בהוראת שעה. אבל הוראת שעה זה רק בדין גדול. אני בדין גדול. בסדר? להרוג אותם. אבל אי אפשר להרוג מאפיונר. אתה צריך עזרה. צריך להיעזר בגנבים הקטנים. לכרות ברית עם הגנבים הקטנים נגד הגנבים הגדולים. ואחרי שנחסל את הגנבים, כי הגנבים הקטנים מכירים את הגנבים הגדולים, יודעים בדיוק. אחרי שנחסל את הגנבים הגדולים, נגיד לגנבים הקטנים, אם אתם יושבים בשקט, אין בעיות. אם אתם עושים, ממשיכים, אנחנו נטפל בכם. ישר. אתה קורא ברית עם גנבים. אז מה אתה מציע? אלה גנבים קטנים. אני קוראת איתם ברית נגד הגנבים הגדולים. הוא הביא הוכחה, עבודה זרה שהבאתי ממנו. סוטה שהבאתי. ומדוד, שהשאיר את יואב בן צרויה, שהרג את אבנר בן נר, את המסע, את אבשלום. מה הוא לא עשה? אז למה דוד לא הוציא אותו להורג? כי מה החלופה? עמון ומואב? פלישתים? מה, אי אפשר להילחם נגדם בלי יואב בצורה? אי אפשר. אז צריך להשאיר את יואב בן צרויה. שלמה עלה למלכות, להתחלת ספר מלכים, כבר לא צריך יואב בן צרויה. אמר לשלמה המלך, אם הוא יושב בשקט, עזוב אותו. אם הוא עושה בעיות, תוציא אותו להורג. הוא עשה בעיות, מרד אדוניה בן חגית, שלמה המלך לקח אותו, הביא אותו לסנהדרין ונידון למוות. מה זה פה אחרי כל מה שהוא עשה? אבל מה זה קשור? מזמן היה חייב מיטה. אבל הוא פחות מסוכן מיליון פעמים מהאויב. כי הוא הלוחם הגדול, הכי גדול שבא מישראל. אז אתה רואה, אומר הרשב"א, אין נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אז איך? איך הייתה גולדה מאיר? והרב צבי יהודה אומר, גולדה מאיר, גולדה מאיר. אלא מה אתה מציע? אני מציע מישהו אחר. תביא מישהו אחר. אין מישהו אחר. אז מה אתה מציע? שמישהו לא מוכשר? אז זה פיקוח נפש של המדינה. במיוחד לפי שיטת המקדבר. שום תשים עליך המלך. אמרת, אשים עליי מלך, שום תשים. מה זה אמרת, שום? זה מצווה, תשים. אמרת, שום עליי, אשים עליי תפילין, תשים תפילין. אם הוא לא אומר, הוא לא ישים תפילין. אלא הוא אומר, מה נעשה? אם העם לא רוצה מלך, אי אפשר לשים לו מלך מעל כוחו. למה? הוא לא ישמע לו. הוא יהיה מלך תיאורטי. הוא יגיד קדימה לקרב, רוץ לבד. תשלמו מיסים, תשלם לעצמך. אז מה הוא מועיל למלך הזה, אם לא שומעים לו? צריך מי ששומעים. ובימינו אתה לא יכול לשים מלך. מי רוצה מלך? אף אחד לא רוצה. נקה נפשם מכל המלכים המרושעים וכו'. אבל באנגליה יש מלכה, והיא איזה מלכה על הבולים. היא לא מנהיגה את המדינה. אי אפשר מלך. אז אתה עובר על איסור דורייתא. אתה עובר על איסור דורייתא ודמוקרטיה. אומר הנציב. אבל מה אתה מציע? דמוקרטיה, אנשים נותנים אמון. למה? כי כל אחד יש לו נציג. אפשר לדעת מי הנציג שלך? לא, למה? אני בסביל לא יודע. אבל אנשים נותנים אמון בדמוקרטיה. זה איסור דורייתא, אבל זה פיקוח נפש. לא של פלוני, אלא של כל העם. צריכה להיות הנהגה מקובלת. ומלך זה לא מקובל, אין מה לעשות. לעתיד לבוא, יבוא המשיח, בסדר, בסדר.
אך כרגע עוד לא הגיע משיח. ולכן, יותר טוב דמוקרטיה, שעם מאמין והולך אחרי זה, מאשר מלך, שלא נותנים בו אמון וכאילו לא נמצא. יותר טוב גולדה מאיר, שיודעת לנהל את המדינה, מאשר מישהו אחר שלא יודע לנהל, ויביא את המדינה לפי פחד. אבל זה איסור, הרמב״ם אומר אסור, אסור. אבל זה פיקוח נפש. מה החלופה? מה החלופה? אז עכשיו, מה אתה מעדיף? היום, אין קלפיות כפולות. אם היו, היה בסדר, אין. וגם הקבלת חרדים שמים פתק, החרדיות. חוץ מנטורי קרתא. הם שמים. כי יותר גרוע שלא ישימו, ואז יתה לכיוון לא טוב, ושישימו. אז צריך, הטוב ברובו, הרע במיעוטו. זה לגבי הזכות לבחור. ואותו דבר הזכות להיבחר. יש מפלגה עם אישה, מפלגה בלי אישה, אבל בוא נשקול סך הכל. דבר נידון על פי רובו, אומר הרמב״ם. הרמב״ם בשם הגמרא, ראש השנה. המפלגה הזאת, עם החיסרון שיש אישה, זה. פעם היה אספת בחירות, לא זוכר. הייתה אישה שם. היא אמרה, אתה נגד בחירות הנשיאים? אמרתי, כן. אבל אם מקום אחד משוריין בבית היהודי בשביל אישה, שזה יהיה את. כי אישה היא יראת שמיים, רבנית, בלה בלה בלה. היא אמרה, אני רושמת, אבל תרשמי, תרשמי. עדיף שלא תהיה שם אישה, אבל אם תהיה אישה, אז כבר עדיף שזה יהיה היא. שהיא אישה צדיקה ויראת שמיים וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו לא אומרים אף פעם, או הכל, או שום דבר. או שיבוא משיח ויקים מדינה אידיאלית, או שום דבר. נשארים בברונקס. זה לא ככה. ומישהו חושב שכשיבוא משיח, תהיה מלחמה מדינה אידיאלית, ביום הראשון הוא טועה. כי המשיח יצטרך לעשות מלחמות נגד האויבים. מלחמות מאוד מאוד קשות. ומלחמה זה לא נעים. ב', המשיח כופה את העם לקיים מצוות. אם הוא כופה, סימן, שזה לא צדיקים מופלגים, זה צריך לכפות עליהם. אם אתה פותח את החנות בשבת, אתה תשלם קנס. למה לשלם קנס? למה לא לדבר אל הלב? תדבר מה שאתה רוצה, אל תפתח את החנות. הוא יצטרך לכפות כשיבוא המשיח. יש הרבה פסוקים שיזלזלו בו, וישעיהו נ"ב, לא תואר לו, לא זה, מזולזל, יזלזלו בו. אז מה אתה מעדיף? משיח מזולזל או משיח בכלל לא? מה אתה מעדיף? יהלום משומש במצב טוב או לא יהלום בכלל? אז פעם ברדיו אחד תקף, תקף. המדינה, המדינה, המדינה. לפי הסגנון, זה חבדניק. אמרתי לו, אז מה אתה מציע? משיח. אמרתי לו שאני בעד. ומה יהיה בינתיים? עד שיבוא משיח. לא, משיח יבוא תכף ומיד, מיד, תכף מיד, ממש, ממש, תכף ומיד. סליחה, לפני 40 שנה, תכף ומיד. מה הוא רוצה? גם אני בעד משיח. אבל בינתיים אין משיח, לכן. הרבה דברים אמר הרב קוק. הרב ציודה גם נשאל. הוא אומר הרב קוק מאוד נזהר. לא הוציא מן הפה את המילה אסור לגבי בחירת נשים, אלא כל אחד נשמע בתורה מראש הצהוב וזה וזה. הוא לא אמר את המילה אסור. הוא היה אחראי מאוד על המילים. כמובן, רב, אתה שואל הרב, אפשר לעשות זה לפני השחרית? לא עושים. הוא לא אמר אסור.
הוא אמר לך, לא, זה לא. אבל הוא אחראי, אז הוא לא אומר את המילה אסור, כדי שלא אחר כך תסתבך וכל. נכון, הוא לא אמר את המילה אסור, אבל כולם מבינים. בזוהר כתוב, אוי לו למי שגונב. לא כתוב אסור. נכון, הזוהר לא למד עשרת הדיברות. אז למה הוא אומר אוי לו? זה יותר פועל על הנפש. אשרי מי ששומר שבת, הוא לא אמר חייב, הוא אמר אשרי. בסדר, בסדר, בסדר. הוא לא קרא עשרת הדיברות. אז הוא אחראי, הרב קוק, בסגנון שלו. אז, בכל הלכה זה ככה. אם אתה לא יכול לעשות הכל, תעשה הכי טוב שאתה יכול. זה בסדר, בני עקיבא מעורב? לא. אז למה הקימו בני עקיבא מעורב? מה החלופה? החלופה. תנועת נוער חילוניות מעורבות. נו, אז מה אתה שואל? מה אתה שואל שטויות? לא, עדיף תנועת נוער נפרדת. הם לא יבואו. מה אתה חולם? אם לא תקים תנועה מעורבת, לא יבואו לתנועה נפרדת. ילכו לתנועה חילונית. טוב, ודאי, ודאי, עדיף. אבל, אז יש קיצוניות אחת לומר, זה בסדר, יש קיצוניות הפוכה, מחר, לוקחים מקלות, שוברים את כל הסניפים. לא, אז מה הפתרון? מתעזרים בסבלנות. הכל יסתדר עם הזמן. סבלנות. עושים מה שיכולים. זה מה, מה אתה בעד הרב קוק בהתחלת התשובה ולא בסוף התשובה. אני בעד התחלה והסוף, אני בעד הכל. אבל אני לא יכול לעשות הכל. מה שאפשר לעשות, נעשה מה שאפשר. פעם הבאה. כן. אתה צודק. אם לא יהיה בני עקיבא, אף אחד לא ילך לתנועה חילונית. אף אחד לא ישלח. הוא אומר, אם לא יהיה בני עקיבא, אף אחד לא ישלח לתנועה חילונית. תשובה א', אדם הולך לבני עקיבא לא בגלל ששולחים אותו. הוא מצפצף על ההורים, הוא הולך לבני עקיבא, כי הוא רוצה ללכת לבני עקיבא, נקודה. והוא הולך גם נגד רצון ההורים לבני עקיבא. ויכול להיות שילך לתנועת נוער מעורבת, אם לא יהיה בני עקיבא. לפני שנוסד בני עקיבא, לאן הלכו? למשל, לביתר. ביתר זה נוער ימני וזה. הלכו לביתר. ובביתר היו הרבה דתיים. והאוכל היה כשר בביתר, בגלל שהיו הרבה דתיים. אבל בכל זאת, זה לא תנועה דתית. הלכו לביתר. בביתר, הוא לא אנטי-דתי, הוא לא, בסדר. סידר שיהיה נוח לדתיים. זה דבר אחד. ב', חוץ מבני עקיבא ועזרא ואריאל ועוד כמה דברים, יש עוד דבר ששכחת. הרחוב. הנוער, שלא הולך לתנועת נוער, הוא הולך לרחוב. והרחוב, בדקתי, הוא מעורב. ויש עוד הרבה בעיות ברחוב. אז מה אתה רוצה? שילך לרחוב? לא, שישב בבית וילמד רמב״ם. כן, כן, כן. הרמב״ם בעד. אבל לא, זה לא ככה. זה לא הולך ככה. יש סניפי בני עקיבא. שכל הנוער חילוני שם, כולם חילוניים. אז מה אתה רוצה? וכשאני הייתי בני עקיבא, רוב החניכים היו חילוניים. אבל הצלחנו לשכנע אותם לבוא. והם היו באים ברכבת תחתית בשבת. והיינו מעלים עם עין.
ולאט לאט לאט שמרו שבת וכולו. היו מביאים אוכל, לא בדקנו אם זה אוכל כשר או לא, אבל זה היו באים, ולאט לאט נעשו צדיקים. יום אחד היה כנס, כנס בוגרי אירופה של בני עקיבא, הייתי שם, באיטליה אני זוכר זה היה. אחד אומר, איך להתייחס לחניך שבא לסניף בשבת, בטוסטוס. אמרתי, צריך לקבל אותו. הסברתי, תוך כדי זה, זה היה שבת. אחד מגיע בטוסטוס. לבקר, אני יודע, את המדריכים שלו, משהו. אמרתי, זה לא היה מתוכנן, אה? זה לא קשור. אבל הטוסטוס שלו כתוב מאחור השלט, בעברית, חברון שלנו תמיד. לכן, אנא, לא לחיות על הירח. זה לא בדיוק זה. אבל הנושא שלנו, זה לא בני עקיבא כרגע. כשכל המדינה יהיה בני עקיבא, או יהיה כבר משיח מבני עקיבא, או לא, אבל יהיה. אתה כבר שואל שאלה פרקטית מעשית. זה לא הנושא שלנו. בפוליטיקה הכל נזיל. הכל משתנה, לא מיום ליום, אלא מדקה לדקה. מראיינים אותך ברדיו, אתה מתחיל משפט, כשאתה גומר משפט, כבר המציאות השתנתה. יום אחד באו, אמרו לי, אנחנו חיים לראיין אותך, בלה בלה בלה, חשוב, חשוב, חשוב. טוב, ישבו למטה, הכינו את הכל, כשהכל יהיה מוכן, תקראו לי. הם קוראים לי, כן, מה? המציאות השתנתה, לא צריכים אותך. סליחה, לא רוצה לבקש סליחה, תהיו בריאים. תוך כדי שהם מסדרים, המציאות השתנתה, הוא כבר לא צריך אותי. אז אנחנו נחכה, נראה מה יהיה. ונחליט אם מצביעים בעדי, או בעד בעדי, או יש אפשרות שישית, אמרתי בעדי, או בעדי, נראה, נדון. הוא כבר רוצה לדעת היום. זה נושא נזיל. כן, שאלה אחרונה. מה הגבול בין להציל מה שאפשר להציל לבין מצווה שבא בעבירה? לא, אסור לך לעשות עבירה. יש אדם, הוא אומר, אני רעב, אני אוכל חזיר, או בשר בלי שש שעות. תאכל בשר בלי שש שעות, חלב בלי שש שעות. אני לא עושה עבירה. אסור לעשות עבירות. אבל בי שהסוגיה של הילד שנגנב, עושים עבירה. מחללים שבת. אז זה כבר קשור לסוגיה איסור קל כדי להציל מאיסור חמור. נתת לחבר שלך תבואה, הוא נסע ולא הפרשתי תרומות ומעשרות. תפריש עכשיו. צריך להפריש מן המוקף, שיהיה באותו מקום. אז מה אני עושה? מפריש לא מן המוקף, או משאיר. לא, אתה מפריש לא מן המוקף. עדיף שתעשה את זה. או פת בתנור. הדביק פת בתנור, אם הוא ישיר, עובר לסור דרייטה של אפייה. אם הוא מוריד, עובר על איסור מדרבנן של הוא מנתק וזה. אז זה עדיף, זה עדיף. תוספות שם הביא סוגיות בכל הכיוונים, מקשה לכל הכיוונים. אתה רוצה לדעת את כל הסוגיה, אנציקלופדיה תלמודית, אין עודים, אין אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברך, אין אומרים לאדם חטא חטקה לציל חטקה. תראה שם כל, כל השיטות. אבל א', לא מדובר לעשות עבירה. ב', ולפעמים גם עושים עבירה. עבירה קלה, להציל מעבירה חמורה. הבעיה, נכון, זה עבירה קלה. לעומת עבירה חמורה, יהיה מדינה חילונית. מה שדיברנו פה. עבירה קלה, עבירה חמורה. להציל, לפעמים לא אומרים. אחד הוא גונב,
אז, אבל הוא גונב אורלה. תשים פתק אורלה, כי זה גנב דתי. אומרת הגמרא, אכילה לו לרשע וימות. הוא גנב ואני אשים לו פתק? שיאכל לו אורלה ויחנק. למה אתה לא אומר? נציל מה שאפשר להציל. לפחות שלא אוכל אורלה. אנחנו לא אומרים. אז אתה רואה שיש סוגיות סותרות. תוספות שמו לב, זה על זה, הם מקבלים משכורת. כל פעם שלומדים משהו, הוא חייב לחפש בשס משהו אחר. זה לא יודע מה זה, לא יכול לשבת בשקט. יש אגדה שהיו 60 תוספותים, וכל אחד ידע מסכת אחת. ולמדו מסכת אחת, ועל כל מסכת, כל אחד הביא מהמסכת שלו. זה שטויות, כל אחד ידע את כל 60 המסכתות, בעל פה מראש עד סוף, אבל הסיפור יפה. טוב, עד כאן.